קראנו השבת את המצווה הראשונה בתורה, החודש הזה לכם, ראש חודשים. וכמו כן, אתמול בערב לפחות בני אשכנז כבר יכלו לעשות קידוש לבנה. הספרדים והחסידים שמחכים שבעה ימים מהמולד, אז מדומני צריכים לחכות עד יום שני בערב. אז בכל אופן, זו הזדמנות קצת לדבר על המצווה הזאת, על הברכה הזאת של קידוש לבנה, ברכת הלבנה. אז ראיתי כל פעם שעושים קידוש לבנה, הרבה פעמים יש קצת הנהגות שונות בקרב ציבור המתפללים. יש כאלו שמקפידים לא לעמוד מול הלבנה, אלא נעמדים לכיוון מזרח. זאת אומרת, מסתכלים בלבנה, רואים אותה, ולאחר מכן נעמדים לכיוון מזרח. ואילו אחרים לא מקפידים על כך, ואיפה שהלבנה נמצאת, שם לנגדה, למולה, עומדים ואומרים את נוסח ברכת הלבנה, קידוש הלבנה. וייחוד בעלינו לשבח. אתה עושה שם משתה חוויה. צריך באמת להבין מה פשר הדבר, האם צריך להקפיד בזה, לא צריך להקפיד בזה, במה הדבר תלוי. אז רב יהודה אומר שהסיבה היא שלא נראה כאילו אנחנו מתפללים ללבנה. אז לפי זה, אז אנחנו, אוקיי, אבל לפי זה למה צריך לעמוד דווקא לכיוון מזרח? תפילת 18. האם ברכת הלבנה היא בגדר תפילה? וזו בעצם השאלה שאני רוצה לשאול. האם ברכת הלבנה היא כמו שער הברכות, ברכות השבח והראייה, ברכות השבח וההודעה, שאנחנו מברכים כאשר רואים את הים הגדול. כאשר אתה רואה את הים הגדול ואתה מברך, אתה רואה את הים ואתה מברך, עושה מעשה בראשית, אתה נעמד לכיוון מזרח? לא, זה לא תפילה. תפילה, כשאדם מתפעל 18, אז הוא צריך להתפעל לכיוון מסוים. למה על השבח שלו? אה? למה על השבח שלו? ברכת החמה? אה, כן, לא רגע חודש. אומרים פעם 28 שנה, תדירות קצת פחות. כוכבים לא מברכים. על השמש מברכים פעם ב-28 שנה. האם אנחנו צריכים לעמוד דווקא לכיוון מזרח בזמן שאומרים עושה מעשה בראשית? אדם רואה את הקשת, מברך את הברכה שמברכים על הקשת, זוכר בריתו ונאמן במאמרו. במאמרו. ברוך אתה השם זוכר הברית. האם אנחנו צריכים לעמוד לכיוון מזרח? ולמה שם אנחנו לא מקפידים? הרי יש כאלה שעובדים את הים, עובדי אלילים שעובדים לים. למה שלא נאמר, בדרך כלל אדם שמברך עושה מעשה בראשית, כאשר הוא רואה את הים, הוא עומד מול הים. אתה מגיע לצוקים בהרצליה או בכל מקום אחר, ואתה עומד מול הים ולא ראית את הים ב-30 יום האחרונים, צריך לברך עושה מעשה בראשית. יש אומרים שהים התיכון זה הים הגדול, צריך לברך את הברכה שעשה את הים הגדול. בכל אופן, אתה עומד מול הים ומברך, מול הכנרת, ומברך. אז למה דווקא פה יש איזושהי הקפדה? כי פה, אם אפשר להעיר, כי פה יש גם תפילה. יש כאן תפילה, כשאתה עומד מול הים הגדול, אתה לא מתחיל לבקש שהים יהיה יותר גדול או יותר קטן. כאן אתה עומד ואומר, והיא אור הלבנה, כאור החמה, תנא דבי רבי ישמעאל. יהי רצון לפניך השם אלוקיי ואלוקיי אבותיי למלות גבעת הלבנה ושלא יהיה בה שמיעוט וכו' וכו'. אז זה תפילה. זה נכון שהנוסח של ברכת הלבנה הוא נוסח, זאת אומרת הטקסט שיש לנו הוא טקסט הרבה יותר ארוך מסתם עושה מעשה בראשית. אבל צריך להבחין ולומר שברכת הלבנה זה רק מה שאומרים בהתחלה, אשר במאמרו ברא שחקים וכו' וכו', ברוך אתה השם מחדש חודשים. אחר כך, זה תוספות שגם מי שלא אמר את זה, גם מי שלא אמר כשם שאני רוקד כנגדך, וגם מי שלא אמר לחברו ג' פעמים שלום עליכם, וגם מי שלא אמר תנא דבי רבי ישמעאל, אם עלי לא זכו ישראל להקביל פני אביהם שבשמיים פעם אחת וחודש דיים, קיים את המצווה הזאת. אלו תוספות שמוסיפים. גם בברכת החמה אגב, אז מוסיפים הוספות, בסופו של דבר אנחנו לא אומרים רק עושה מעשה בראשית. אומרים שם כמה פרקי תהילים
לפני כן, כמה פרקי תהילים לאחר מכן, אומרים על זה לשם ייחוד. פעם הסברתי ואמרתי שאצל הספרדים למשל, אז ברכת האילנות נהפכה להיות קונטרס שלם. בשולחן ערוך זה שורה אחת בסידור, שברא אילנות טובים, אילנות טובות, לענות בהם בני אדם, ברוך אתה השם, אז זה שורה אחת. ביום עצמאות זה את להתחיל מחזור. ביום עצמאות יש לך באמת תפילות, יש לך פה, יש לך הוספות. פה זה שורה אחת במחזור, בסידור, אבל בכל זאת למה הספרדים הופכים את זה לקונטרס שלם? כי הספרדים גם מקפידים לומר את ברכת הלבנה מחוץ לעיר, במקום שיש ריבוי אילנות, על פי הקבלה, ככה כותב הקף החיים, צריך לברך את זה מחוץ לעיר במקום שיש ריבוי אילנות, ולכן יש באמת הרבה בתי כנסת ספרדים שעושים איזשהו נסיעה בראש חודש ניסן, או באחד מהימים של חודש ניסן, עושים נסיעה, מוצאים אוטובוס, יוצאים לפרדס מחוץ לעיר, ושם עומדים ומברכים את הברכה הזאת. אז הם יגידו לעצמם, הם אומרים לעצמם, הוצאנו אוטובוס, נסענו חצי שעה, הגענו מחוץ לעיר, בשביל מה? בשביל לומר איזו שורה אחת ולחזור, אז עושים מזה מעמד. טוב לתת צדקה ואמירת לשם ייחוד וכמה פרקי תהילים ופה ושם וכל מיני דברים. אז בסדר, זה נהפך להיות מעמד שלם. גם ברכת החמה, אתה מגיע פעם ב-28 שנה, מתאספים כל תושבי העיר וברוב המדרת מלך, אז משתדלים להתאסף כולם ביחד, לברך ברכת החמה, אז מתאספים ועושים איזה עניין גדול, וכל מגידי השיעורים דורשים בעניין ברכת החמה כבר חודש לפני כן, 30 למה? יום קודם. פעם ב-28 שנה. כן. למה? כי רק פעם ב-28 שנה החמה משלימה סיבוב ומגיעה לאותו מקום שבו נתלתה ברקיע במעשה בראשית, ביום הרביעי לבריאת העולם. אז אני שואל אותך, יבואו כולם, יבואו בשביל 5 שניות? הרי מה זה ברכת החמה? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, עושה מעשה בראשית. אלא מה? אז בסדר, אז בוא כבר נהפוך את זה למעמד, ופרקי תהילים לפני כן ואחרי כן, וברכת שהחיינו על בגד חדש, וכו' וכו'. אבל ברכת הלבנה זה פעם בחודש, ובאמת, בסידור זה מופיע כשניים, שלושה עמודים שצריך... מה? יש רבה. נכון, שזה רק בורא פרי הגפן, ומוסיפים שם פסוקים. אז בסדר, אבל עצם ברכת הלבנה, אם נרצה ככה... אם נרצה למדד, או למדר, ולהבדיל, ולהישאר רק עם הברכה עצמה, זה רק החלק הראשון. הרב, ברכת הלבנה זה לא ברכת הלבנה, זה קידוש לבנה. יש הבדל בין ברכה לקידוש. וזה גוף השאלה. למה, גם כל זה נכניס בתוך השאלה. למה זה נהפך, למה, קודם כל אצל הספרדים זה נקרא ברכת הלבנה. אצל האשכנזים זה נקרא קידוש לבנה. ונשאלת השאלה על איזה קידוש מדובר. בסדר, ברכת הלבנה. אבל... מפרשת שבוע, הרי זה ראה וקדש. אבל אני אשאל אותך, הרי קידוש הלבנה זה בזמן המולד. והברכה שאנחנו מברכים זה 3 ימים מהמולד, 7 ימים מהמולד, אנחנו כבר ראינו לו מצוות קידוש החודש בזמן הזה. היום אנחנו לא רואים את הנולד. אנחנו לא יכולים לראות, אנחנו לא יכולים לקדש בזמן הנולד. אנחנו מקדשים אחרי זה לזכר מה שהיה. אנחנו יכולים לראות את המולד, רק אין לנו בית דין שיכול לקדש את החודש. ממילא בא הלל המורה וקידש לנו את כל החודשים, ברגע שהוא ראה שהולכת להתבטל הסמיכה, אז קידש את כל החודשים עד ביד משיח צדקנו. ברכת הלבנה בפשטות הייתי אומר, שזו ברכה על מעשה בראשית, כמו שאנחנו מברכים על החמה פעם 28 שנה, מברכים על הלבנה, רק שהלבנה מתחדשת בכל חודש, והחמה פעם 28 שנה לא קורה לה כלום, זאת אומרת, אנחנו לא רואים שום דבר
חדש, אבל היא חוזרת לאותו מקום שבו היא הייתה ברקיע. אבל כל מה שאתם מעירים פה זה הערות נכונות. ובעצם אני רוצה... שמעתי שקידוש החודש הוא דווקא מהברכה בית הכנסת לפני ראש חודש. שאז מודיעים מתי יהיה החודש וזה קידוש החודש. זה ככה אומר הרעביה. אבל המגן אברהם בסימן תף כבב כמדומני, תוחד, ואומר מה פתאום? איך אנחנו יכולים לקדש את החודש? אומרים כאן שקידוש החודש נעשה בזמננו, מתי? בשבת מברכים. אבל הרעביה, המגן אברהם כותב, וגם היראים כותב, איך יכול להיות שאנחנו מקדשים את החודש עוד לפני המולד? הרי בית דין בזמנה, מתי הוא מקדשים את החודש? ביום של המולד, היו בהם עדים, מעידים, מקדשים את החודש, אז אנחנו עכשיו עושים את זה שלושה, ארבעה, חמישה, שישה, שבוע לפני כן. לכן בפשטות, גם זה לא נקרא קידוש החודש, ולמה אנחנו מודיעים לציבור את התאריך של ראש חודש ואת הזמן של המולד, זה לא, אומר הבעל העירים, להיזהר בו ובתלוי בו. מה, כמו שמכריזים מתי הצום, ספרדים עושים את זה, אשכנזים לא מכריזים. אשכנזים לא מכריזים בשבת לפני הצום, שהשבוע יש צום. ספרדים כן עושים את זה, נכון? כן. טוב, על כל פנים, כל החקירות, כל השאלות, בואו בעצם נתחיל עם חקירה אחת. אני רוצה בעצם לשאול שאלה, האם ברכת הלבנה היא כמו ברכת הים הגדול, או הימים, הערים והגבעות? בערים והגבעות ובימים, אין חובה ללכת פעם ב-30 יום לים בשביל לברך עושה מעשה בראשית. יש חובה כזאת? לא. ראית, עברת ליד הים, תברך. לא עברת, לא מברך. האם בברכת הלבנה זה אותו דבר? ראית את הלבנה בחידושה, תברך. לא ראית, לא תברך. ואנחנו יודעים שזה לא כך, אנחנו יודעים שאנחנו הולכים לראות את הלבנה. זאת אומרת, למה שלא נלך לראות את הים כל 30 יום? למה את הלבנה אנחנו הולכים לראות? אנחנו יוצאים מבית הכנסת בדרך כלל מוצאי שבת, הולכים לחפש את הלבנה, אנחנו מחפשים אותה, ולפעמים היא מתחבאת לנו, כן? אנחנו צריכים להסתכל מאחורי הבניין הזה ומאחורי הבניין הזה והולכים, ואם לא, אז משלימים את זה באמצע השבוע. יש לה תפקיד חשוב וממילא אתם מנרים לי להנחתה לשאלה נוספת. מה הדין אדם עבר ליד הים? שבוע שעבר הוא היה ליד הים, הוא ראה את הים והוא לא בירך. עכשיו... שנייה, הוא לא בירך, לא בירך כלום. עכשיו, היום הוא נמצא פה בשיעור, ופתאום הוא שומע עכשיו בשיעור שמברכים על הים, עד עכשיו הוא לא היה מודע לכך. אז מחר הוא הולך לים. האם הוא יברך על הים מחר? אבל הוא לא בירך ב-30 יום האחרונים. מה? הוא לא בירך כל חייו. כי המדד הוא לא אם לא בירכת, אם לא ראית. אדם שראה ולא בירך, לא יכול לברך ל-30 יום הבאים. עיוור לא מברך, כן. כל ברכות הראייה, עיוור לא יכול לברך, עיוור חייב במצוות, אבל יש... זה אותו הדבר, בברק הוא משהו, לא מספק לברך על הברק הראשון. יש עוד ברק, אתה לא יכול לברך עכשיו? לא, בברק אתה יכול לברך. אם לא בירכת על הרם הראשון, אתה מברך על הרם השני, מה? יצירה חדשה טובה. זה גם נכון. יש פה חילוק יפה, שברק ורם, כל ברק וכל רם זה דבר חדש. זה לא אותו ים, זה לא אותו אר, זה יצירה חדשה, ומברכים, רק מברכים פעם אחת ביום, אלא אם כן התפזרו האבים. זה גם השאלה בבית קברות.
גם בבית קברות. טוב, זה גם בים. אגב, כל ים הוא ים בפני עצמו. אדם ראה את הים הגדול, את הים התיכון, נסע, נגיד אדם נוסע לכנרת. אז הוא נסע בכביש החוף, לכיוון צפון, והוא רואה את הים. אז הוא מברך, עושה מעשה בראשית. ואז הוא מגיע לכנרת, הוא רואה עוד ים, הוא רואה את ים הכנרת. יברך עוד פעם עושה מעשה בראשית. כנרת עכשיו ים. כנרת... אז מי שרואה את התיכון בארצלי, הוא באמת מברך? מברך עושה מעשה בראשית. לא, מברך עושה מעשה בראשית. יש ספק אם הים התיכון זה הים הגדול או האוקיינוס. האוקיינוס יש לו חשיבות מצד גודלו, הים התיכון יש לו חשיבות מזה שהוא מוביל לארץ ישראל. אז יש מחלוקת מה נקרא הים הגדול, אך מה את הספק? אנחנו מברכים עושה מעשה בראשית, כי עושה מעשה בראשית זה שהקול של ברכות השבח. לא כתוב אותו הים הגדול על הים התיכון? שמעתי שמישהו עושה לברור, תלך לדיפור. זה גבולות ארץ ישראל, הים הגדול, הים התיכון. איך אתה יכול להגיע את הברכה בלי שאלה? יכול לברך שעשה את הים הגדול, נכון. נכון, נכון. בכל אופן, טוב, אז אם אנחנו באים ואומרים שבים, בשער ברכות השבח וההודעה, אם ראית ולא ברכת, אתה לא יכול לברך יותר 30 יום. מה הדין באדם שראה את הלבנה באמצע השבוע ולא בירך עליה? האם יכול לברך עליה במוצאי שבת? כן, נכון? זה מראה לנו שהברכה הזאת היא לא כשער ברכות השבח וההודעה. רואים שיש בה משהו אחר, וצריך להבין מה זה המשהו האחר שיש בה. אבל זה לא עוד כעושה מעשה בראשית, כי אז... ראית ברכת, ראית ולא ברכת, לא תוכל לברך יותר. באמת, רב מוישה שטרנבוך מביא בשם רב חיים מבריסק ויהודי נוסף, השאגסריה. סליחה, רב מוישה שטרנבוך מביא את זה בשם כתבי יד של תלמידי רב חיים מבולוז'ין, שהביאו בשם רב חיים מבריסק והשאגת אריה, שיש להימנע מלראות את הלבנה עד מוצאי שבת. זאת אומרת... מה? זה מראש למטה. זה בכל מקרה צריך להיות עם הראש למטה. שף איל, שף נפיק. כן. אבל צריך להימנע מלראות את הלבנה. ככה הם כותבים. רב מוישה שטרנבוך אומר שזה דבר חידוש שלא מובא בשום מהפויסקים. כמו שאמרתם פה עכשיו, אתם צודקים, לא שמענו הלכה כזאת. אבל צריך לדעת שיש מי שכתב דבר כזה, אבל זה לא להלכה. אדם יכול לראות את הלבנה באמצע השבוע כמה וכמה פעמים, הוא עושה הליכה בכל ערב, הלבנה מלווה אותו, הוא הולך לאורה, ובמוצאי שבת, כמו שאמרו כאן מקודם, שיש עניין דווקא במוצאי שבת, שאז אדם לבוש בבגדים נעים, לברך את הברכה הזאת מתוך שמחה של מוצאי שבת, זה ברכה שצריך לברך אותה מתוך שמחה, וזה גם כן מוכיח לנו... מה? ומה? רוב האנשים נמצאים, למה? כי זה מוצאי שבת. לא זו הסיבה שנאמרה. לא זו הסיבה. אגב, בית הכנסת מלאים בשבת הבוקר, פחות מלאים במוצאי שבת. אבל יותר מאשר... אבל לא זו הסיבה שנאמרה. הסיבה ש... נשים פטורות, ולא רק שהן פטורות, לא רשאיות לברך. נכון, אבל יש מקום לחלק שעל הים זה לא זמן גרמה. כל פעם שרואים את הים, פעם ב-30 יום, פה מברכים רק בתקופה מסוימת בחודש. מג' לחודש, עד תתווה לחודש, מז' לחודש, עד תתווה לחודש. אם אלו, אולי זה נחשב, הזמן גרמה. טוב, זה, אני אתייחס גם לזה. השאלה היא, בסדר, אז אחרי שראינו שברכת הלבנה הוכיחו פה מכמה וכמה, מעצם הנוסח קידוש לבנה, מעצם זה שזה מקבל טקסט מאוד ארוך, הרי גם הברכה עצמה היא לא ברכה קצרה של עושה מעשה בראשית, זה טקסט ארוך. ומכך שהוכיחו פה, מכך שרואים את הלבנה,
ולא מברכים, ואחר כך כן מברכים, כל זה מראה לנו שיש בברכת הלבנה איזה נופח מיוחד, איזה משהו מעבר לשאר ברכות השבח וההודעה. ואגב, גם אם נסתכל איפה הגמרא, איפה הטור והשולחן ערוך סידרו את ברכת הלבנה, אז אנחנו נראה שכל ברכות השבח וההודעה, איפה זה מוזכר בגמרא? איפה המקום המרכזי ששם כתוב שמי שרואה את הים, מי שרואה את הקשת? כן, פרק הרואה, פרק צ'י שמסכת ברכות. האם שם כתוב שמי שרואה את הלבנה בחידושה מברך את הברכה שמברכים על הלבנה? לא, זה כתוב בגמרא בסנהדרין דף מ"ז. סליחה, דף מ"ב, סנהדרין דף מ"ב. גם הטור והשולחן ערוך, איפה הם סידרו את כל ברכות השבח וההודעה? בהלכות ברכות, מסימן רשיות ח' עד סימן ריש למד, שם יש על ברכת הגומל, ושעשה לי נס, וברכת הערים הגבעות, ימים ונערות, וברכת האילנות, שם זה מופיע. איפה מופיע ברכת הלבנה? השולחן אורך קבע לזה סימן בפני עצמו, בסימן תף כבב, בהלכות ראש חודש. הוא לא חיבר את זה ביחד עם כל ברכות השבח וההודעה. לעומת זאת הירושלמי כאשר הוא מסדר את הברכה הזאת, הוא מביא את זה במסכת ברכות, ביחד עם כל שאר ברכות השבח וההודעה. וגם הרמב״ם לא מביא את הברכה הזאת בהלכות החודש, בהלכות קידוש החודש, הרמב״ם מביא את ההלכה הזאת ביחד עם שאר ברכות השבח וההודעה, באותו סעיף, ממש באותה הלכה, ביחד עם ברכת הקשת. מי שרואה את הקשת. אז לפחות מהבבלי ומהטור והשולחן ערוך, רואים שיש לברכה הזאת חשיבות מיוחדת, אחרי כל ההקדמות הללו. מה? יש כאן חשיבות, בכל פעם שאומרים טקסטים ארוכים, גם בברכת החמה אני חושב, גם בברכת האילנות מן הסתם, גם אומרים קדיש, בברכת האילנות, כן. אם יש מניין, כן. אז מה הנופך המיוחד? מה מיוחד? אז ראשית הגמרא אומרת, בסנהדרין מ"ב, אומרת הגמרא, ואמר רבי יחיא בר חנינא, אמר רבי יוסי, אמר רבי יוחנן, כל המברך על החודש בזמנו, כאילו מקבל פני שכינה. אדם שמברך על החודש בזמנו, זה מעמד מיוחד, זה הגבלת פני שכינה. אז אתה כבר רואה שזה לא עוד ברכה. ואם זו הגבלת פני שכינה, אז אולי צריך, זה הסיבה שצריך לעמוד לכיוון מזרח, כי זו מעמד של הגבלת פני השכינה. ומאיפה הגמרא לומדת את זה? מזה שכתוב, כל המברך על החודש בזמנו. והגמרא אחר כך אומרת, מה מברך? על החודש שברה לבנה. לא, מדובר פה על ברכת הלבנה, כי אחר כך הגמרא שואלת מה מברכים. אז הגמרא אומרת, במערב המברכי ברוך מחדש חודשים. אמר לי, זה, עינה שדידה נמי מברכים. זה גם נשים מברכות. אלא כדריוד המערב, ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם, אשר במאמרו ברא שחקים וברוח פיו כל צבאם, חוק וזמן נתן להם, שלא ישנו תפקידם, ססים ושמחים וכולי וכולי. אז כל הסיפור הזה נעלם ברכת החודש, שאנחנו קוראים ברכת החודש, ונעלם כאילו יום ראש חודש. אז ברכת החודש זה מנהג, זה הכרזה, זה מנהג שלא מוזכר בגמרא בכלל, בסדר? ראש חודש זה ראש חודש. יום ראש חודש צריך להביא בו. זה עוד יותר. אתה יודע שאתה חודש, אתה עושה מעין יום חג כזה. איפה אני מקדש את החודש? בעצם כל התפילות, בעצם כל יצירת היום שנקרא ראש חודש, עם התפילות שלו. אבל אני לא מקדש את החודש. יש מצווה של קידוש החודש, החודש הזה לכם ראש חודשים. הקידוש הזה מסור רק לבית דין סמוכים. אין לנו היום בית דין סמוכין, ואין לנו היום קידוש החודש. אבל יש לנו ראש חודש, שאומרים בו הלל, מנהג,
לא הלל שלם, זה רק מצד מנהג, מדברים בו תפילת מוסף, כי יש פה קורבן ראש חודש. בסדר. תורה, תורה. תורה, בסדר, נכון, זה כמו מועד... מעין חג, לא... כן, נכון. יום מיוחד כזה. יום מיוחד, בפרט, בפרט, בפרט לנשים. יפה, עכשיו, בפרט הלבנה, אתה בעצם... אתה אפילו עושה זה בדילי. אז השאלה היא מה העניין של ברכת הלבנה, אוקיי? בפשטות ברכת הלבנה זה ברכות השבח וההודעה על זה שהקדוש ברוך הוא עושה מעשה בראשית. אתה מברך על גרמי השמיים, זה, וברכת החמה וכו', אתה מברך על גרמי השמיים. כיוון של... אבל אני לא מבין למה כל כך, לאורך כל השיעור ולאורך כל המקורות בעצם, ברכת הלבנה הופכת להיות הקידוש החודש הנברך של למרות זאת, שבעצם אתה לא מקדש את החודש, ואתה כאילו מברך על הלבנה, אתה לא מברך על החודש, ואתה גם עושה את זה בדילי. אז התשובה היא שאנחנו מברכים על הלבנה, לא מברכים על החודש. אוקיי. אנחנו מברכים על הלבנה כי הלבנה מתחדשת. כיוון שהלבנה מתחדשת זה מעשה בראשית, אז אנחנו מברכים, עושים מעשה בראשית. אדם שואל... והיא לא מתחדשת באותו יום, אבל לא רואים אותה. אתה שואל... היא התחדשה לפני כמה ימים. אתה שואל למה מחכים שלושה ימים? יותר מזה אני שואל, למה קוראים לזה, למה הופכים את זה בעצם לאיש המרכזי שנקרא ברכת החודש? לא, זה לא נקרא ברכת החודש. זה כל המקורות שאתה אומר. נכון, הלשון של הגמרא, כל המברך... הנה, הרגע אמרת, אתה... כל המברך על החודש בזמנו. זה הלשון של הגמרא. נכון. וגם אם נשים לב, הנוסח של הברכה... איך הברכה מסתיימת? ברוך אתה השם, מחדש חודשים. אז אתה שואל, מה הקשר בין החודש ללבנה? אז אתה מוביל אותי בעצם ליסוד שאני רוצה לומר. אגב, במאמר המוסגר שנייה אחת, הזכרת את ברכת החודש, ואמרת שראש חודש זה יום חגיגי, ואני הוספתי בעיקר לנשים. לכן, למה זה בעיקר לנשים? כי המדרש אומר שנשים שלא חטאו בחטא העגל, זכו לקבל את הראש חודש כחג שלהן. ולכן יש הלכה שיש מנהג שנשים לא עושות מלאכה בראש חודש. אז לפי זה אפשר להבין, ודיברתי על זה, מה? אין, לא חושב שיש קשר. לא, שואל מה הקשר בין, למה דווקא בגלל שהם לא חטאו בחטא העגל, קיבלו, אני לא יודע אם יש קשר, פשוט נתנו להם את החג הזה, כשכר. מן הסתם אפשר גם למצוא, מה? יש כמה פסוקים בתנ"ך שזה היה חג מאוד חשוב, זמן בית ראשון. מחר חודש. גם פסוקים בישעיהו וכן הלאה. ברור, היו מקריבים קורבן נוסף בבית המקדש. אבל כל פנים, אני לא, מן הסתם יש קשר. אבל גם אם לא, לא צריך להבין, הם קיבלו חג מיוחד, שזה ראש חודש, שהם לא עושות מלאכה, ולכן אפשר גם להבין, ובכמה מסגרות שדיברתי על זה, אמרו לי שנכון, נכון, זאת אומרת, שנשים, הרבה נשים מקפידות להגיע לבית הכנסת, דווקא בשבת מברכים. ונשאלת השאלה, מה מיוחד בשבת מברכים שהיא מקפידה להגיע לבית הכנסת? אז יכול להיות, אולי יש קידוש, אבל אם זה בית כנסת שיש קידוש כל שבוע, או שבית כנסת שאין, בכלל שבת מברכים היא שבת חגיגית יותר. יש מקומות שלא שרים את הלכה דודי באופן כללי במשך השבתות של השנה, אבל בשבת מברכים שרים את הלכה דודי. כל הבתי כנסת עם החזנים שבת. שבת מברכים. אז אם העניין של ההכרזת ראש חודש, כמו שכותב ספר היראים, להיזהר בו ובתלוי בו, זאת אומרת, לדעת מתי ראש חודש, כמו ההכרזה לדעת מתי הצום, שצריך, יש בזה הלכות מיוחדות, אז מובן שלאנשים יש יותר שייכות. גם לנו יש שייכות, כי אנחנו צריכים לזכור לומר הלל ולהוציא ספר תורה ומוסף, ויש מצווה להרבות בסעודת ראש חודש, אבל אנשים יש יותר שייכות, כי הן יותר מחוברות ליום הזה, ויש להם גם הלכות יתרות, המנהג הזה שלא לעשות מלאכה בראש חודש. אגב, איזה מלאכה? רק מלאכת כיבוס ותפירה. וגם זה רק בתופרת בהתנדבות. אישה שהיא תופרת בשכר,
זאת אומרת, זה המקצוע שלה, אז היא יכולה לתפור בראש חודש. לא קיבלו עליהם לקפח פרנסתן, אבל באופן כללי, כי אם אישה רוצה לתפור איזה כפתור בשביל הסוודר של הילד או משהו כזה, לא בראש חודש. וגם קיבוס. בעלה יכול לעשות כביסות ביום יומיים הללו. בכל אופן, כן. אז לענייננו, אומרת הגמרא, כל המברך על החודש בזמנו כאילו מקבל פני שכינה. ומאיפה הגמרא לומדת את זה? וזה ממש מסתדר לנו, כי אנחנו בין פרשת בו לפרשת בשלח. והגמרא, אה? אבל מאיפה יודעים שזה כמו הגבלת פני שכינה? אז אומרת הגמרא, מצד אחד כתוב, זה כלי וענווהו, שזה פרשת בשלח. ומצד שני כתוב, החודש הזה לכם. אז אומרת הגמרא, יש פה גזרה שווה זה זה, וכמו שזה, מי שהחודש הזה, זה כלי וענווהו, שאדם מקביל פני שכינה, ועומד ואומר, זה כלי וענווהו. אז באמת גם אומרת הגמרא, לא אולי, אומר רביי, אילכך נממרו מעומד. זו הסיבה שגם צריך לומר את ברכת הלבנה במעומד. שער ברכות השבח והודעה גם לכתחילה ראוי לעמוד. אדם שנוסע בכביש החוף, יש שתי סיבות למה... אם הוא הנהג, שלא יברך. כי לברך זה לא סתם שאתה רואה את הים בזווית העין. לברך, שאתה באמת משקיע מבט. אתה רואה את הים, ראייה טובה כזאת. אתה קצת מרגיש התפעלות. אם 30 יום לא ראית את זה, אז אתה מרגיש התפעלות, אז לעמוד ולברך. אבל תוך כדי נסיעה, עדיף שתשקיע את המבט בכביש ולא בנוף. אבל מי שנמצא לא הנהג, אדם נוסע באוטובוס, יושב במקום גבוה והים נשקף לפניו, יש לו ממש ויו טוב, אז יש מה פוסקים אומרים שלכתחילה יש לעמוד בזמן שמברכים את הברכה הזאת, אבל אפשר גם בישיבה. ברכת לבנה יש ממש דין לעמוד, כי זה הגבלת פני שכינה. ומזה אנחנו רואים שיש בברכה הזאת נופח מיוחד. זה לא עוד ברכת השבח וההודעה שמברכים עושה מעשה בראשית. יש פה הגבלת פני שכינה, ובספר דרך פיקודיך לבעל הבני איסוסחור, הוא כותב שברכה זו מסונפת ושייכת למעמד קידוש החודש. יש בברכה הזאת, למרות שעושים אותה בדילי, אבל יש בזה סניף ושייכות למעמד של קידוש החודש. והאמת, שאיכשהו אנחנו חייבים לומר שזה קשור למעמד קידוש החודש. כי אם, מה הגמרא אומרת? החודש הזה, איזה גזרה שווה אומרת הגמרא? החודש הזה לכם ראש חודשים, זה כלי וענווהו. מה זה החודש הזה לכם ראש חודשים? הפסוק הזה קשור לברכת הלבנה? הפסוק הזה קשור למצוות קידוש החודש. איזה שייכות יש בין החודש הזה לכם שזה קידוש החודש, שזה נעשה ביום התחדשות הלבנה, לבין ברכת הלבנה שנעשית לפי הספרדים שבוע לאחר מכן? איזה שייכות יש? ואם בכל זאת הגמרא לומדת מהחודש הזה לכם, ממצוות קידוש החודש, שברכת הלבנה יש בה מעמד של הקבלת פני שכינה, בעל כוחך שצריך איכשהו לומר שברכת הלבנה שייכת לקידוש החודש. וגם הנוסח, מה אנחנו מסיימים ואומרים? ברוך אתה השם, מחדש חודשים. יש כאלה אמרו, יש נוסח אחר, מקדש חודשים. רואים שיש איזשהו שייכות וקשר בין הברכה הזאת לקידוש החודש, וממילא זה גם, זה ממילא, זה לא עוד ברכת השבח וההודעה, יש בזה משהו מאוד מיוחד. וממילא, שנייה אחת, וממילא, נראה לומר שאולי יש בברכה הזאת צווי דינים. יש בה שני רובדים, כן? בלשון הישיבתית צווי דינים. נשתמש בלשון האקדמית, שני רובדים. רובד אחד זה עוד ברכת השבח וההודעה, וזה ברכת הלבנה. הרובד השני
הדין הנוסף זה מעמד קידוש החודש, השלמה, זכר, הקבלת פני שכינה, לא יודע בדיוק איך להגדיר את זה, אבל זה הרובד המיוחד. אם זה היה עוד ברכת השבח וההודעה, אז הייתי בא ואומר, נו, אם ראית את הלבנה ולא בירכת, אתה כבר פסול, לא יכול לברך. אבל מכיוון שזה לא רק ברכת השבח וההודעה, זה קידוש החודש, זה הקבלת פני שכינה, אז אף על פי שראית את הלבנה ולא בירכתי, ניתן לברך במוצאי שבת ביחד עם שער הציבור ובית הכנסת. ואולי זה גם מסביר את המשך הגמרא. הגמרא אומרת בהמשך, אמר לי רבחה לרבשי, במערבה מברכי ברוך מחדש חודשים. אתה יודע מה הנוסח של הברכה? ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם מחדש חודשים. אמר לי, איי, נשי דידה נמי מברכי. זה גם נשים מברכות. עכשיו, מה הכוונה זה גם נשים מברכות? המגן אברהם כותב שנשים לא מברכות ברכת הלבנה. והוא שואל, הרי הגמרא אומרת שנשים כן מברכות. איי, נשי דידה נמי מברכי. אז אומר המגן אברהם, לישנה, זה רק שגרת לשון, זה רק ביטוי לשון. זה לא שבאמת נשים מברכות, אלא זה רק שגרת לשון, זה ברכה, נו, זו ברכה פשוטה. אז מה כן? אז הוא אמר לו, לא, מברכים, אשר במאמרו בערה שחקים, וברוח פיו כל צבאם, חוק הזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם, ססים ושמחים לעשות רצון קונם, פועלי אמת שפולתן אמת, ללבנה אמר שתתחדש, עטרת תפארת לבוסי בטן, שאין עתידים מתחדש כמותה, לפר ליוצרם, על שם כבוד מלכותו, ברוך אתה השם, מחדש חודשים. אולי אפשר לחדש חידושים ולומר שיש פה שני חלקים בברכה, וכל חלק הוא כנגד דין אחר, כנגד רובד אחר שיש בברכה הזאת. המחדש חודשים זה בעצם ברכה על חידוש הלבנה, חידוש החודש, החודש הזה לכם. זה בעצם ברכה על הרובד הנוסף שיש בברכה הזאת. ומה שאנחנו מוסיפים ואומרים, אשר במאמרו בערה שחקים או ברוח פיו כל צבאם, זה על מעשה בראשית. כי על מה אנחנו מזכירים שמה? את גרמי השמיים, את כל מעשה בראשית. ויש פה שני חלקים בברכה הזאת, וכל חלק הוא כנגד רובד אחד שיש, אחד מתוך שניים שיש בברכה הזאת. לפי זה אולי אפשר לומר, חידוש נוסף. יש מחלוקת בין המגן אברהם לחוכמת שלמה, האם ברכת הלבנה זה ברכה שהזמן גרמה או לא. המגן אברהם כותב שתי סיבות למה נשים לא מברכות ברכת הלבנה. או בגלל שזו ברכה שהזמן גרמה, ממילא נשים פטורות מברכה שהזמן גרמה, אבל אומר המגן אברהם, טוב, אז הן פטורות, אבל הן יכולות לברך, לפחות לפי האשכנזים. ומישהו פעם ראה אישה מברכת ברכת הלבנה? אישה מברכת על עולב, ראינו, ראינו. אישה מברכת על שופר, ראינו, ראינו. אז למה לבנה לא ראינו? כי המגן אברהם הוסיף, שגם אם נאמר שזה הזמן גרמה, מכל מקום יש עוד סיבה למה נשים לא יעשו ברכת הלבנה, כי הן גרמו את הפגם של הלבנה. ונילו כל כך מלב להבין מה, איך אנחנו מפילים על ציבור הנשים את, את האשמה הזאת. מה? נר של שבת הפלנו עליהם. מה הפלנו עליהם? לא, נר של שבת זיכינו אותם. לא הפלנו. זה תיקון. ותיקון לחטא אדם הראשון, אז אישה גרמה חטא אדם הראשון, בסדר. זה פרשיות מפורשות בתורה, שחווה פיתתה את אדם הראשון. אבל פגם הלבנה, הגמרא מספרת, באיזה מסכת זה? מה הגמרא מספרת? במסכת... לא זוכר, הגמרא מספרת שהלבנה, הגיע לקדוש ברוך הוא ואמרה, אי אפשר לשני מלכים שישתמשו בכתר, אה? רש"י מביא, אבל זה גמרא. אז היא אמרה, אי אפשר לשני מלכים שישתמשו בכתר אחד,
אמר הקדוש ברוך הוא, אז לכי ומעטי את עצמך. שמעתי פעם מי שאמר שזו הייתה שאלת הקיטבג הראשונה בהיסטוריה. אם היא לא הייתה שואלת שאלות, הייתה נשארת בשלמותה, אבל היא אמרה אי אפשר לשני מלאכים, הקדוש ברוך הוא אי אפשר לשני מלאכים. אז היא אמרה, בגלל שטענתי לפניך דבר הגון, אני צריכה להיענש. אז אמר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, הביאו כפרה עליי שמיעטתי את הירח. ולכן אנחנו מביאים בראש חודש שעיר לכפר. מה הכפרה? על איזה חטא? שהקדוש ברוך הוא מיעט את הירח, את הלבנה, כותב רבי שי הפיק בגיליון הש"ס, במסורת הש"ס, אז כתוב בישי הפיק, במסורת הש"ס, רבי ישי הפיק שחיבר את מסורת הש"ס, זה דבר זה מסודות התלמוד. דברים שקשה להבין אותם. א', שהקדוש ברוך הוא חטא, ב', שאנחנו צריכים להביא קורבן לחפר על מה שהוא חטא, דברים פה לא מובנים. אבל כל פנים, הלבנה גרמה את לעצמה, אז איך אנחנו אומרים פתאום, כן, שהאישה אשמה בגרימת פגם הלבנה? אז יש על זה, מסכת חולין, יפה. מסכת חולין דף סמך. סמך עמוד ב', אם אני לא טועה, שם הגמרא הזאת שהזכרתי. ולמה נזכרתי? כי מי שמסביר את זה, אז הלב אריה. והלב אריה יש לו חידוש עם מסכת חולין, אז הזכרתי שזה חולין. זוכרים את התוספות דרך הקצות. אז במסכת חולין שם הגמרא נמצאת, אז הלב אריה הוא מסביר, גם המתחת יצחק מסביר. בזמנו פעם דיברתי על זה. אבל לענייננו, לכן נשים לא מברכות ברכת הלבנה. אומר רב שלמה קלוגר בהגאות חוכמת שלמה בסימן תו כבב על המוגן אברום, אומר רב שלמה קלוגר, למה זה נקרא זמן גרמה? הרי אי אפשר לברך על הלבנה, אלא רק כאשר היא מתחדשת. ואנחנו מברכים עליה כל זמן שהיא מתחדשת. בשער הימים אנחנו לא מברכים, לא בגלל שזה לא זמן מוכשר, בגלל שהחפת שמברכים עליו לא קיים. יש סברה של רב ציפס. לא, רואים, אבל הוא לא מתחדש, הוא מתמעט. זה לא שלא קיים. הוא קיים, אבל החידוש לא קיים. מה? אי אפשר. למה? בגלל שאנחנו יכולים לברך רק על לבנה שמתחדשת. יש רב ציפס פרנק שכותב שברכת האילנות זה לא נקרא ברכה שהזמן גרמה. כך אומר יוצאי פסח. עכשיו, בפשטות, אין לך ברכה שהזמן גרמה יותר גדולה מזאת. מברכים אותה רק בימי ניסן, אומר יוצאי פסח, אבל מברכים על אילנות מלבלבים. והאילנות מלבלבים בחודש ניסן, ובשאר החודשים אין לך אילנות מלבלבים. אז זה לא נקרא ברכה שהזמן גרמה. ברכה שהזמן גרמה זה כמו למשל מצוות שופר. אתה יכול לתקוע בשופר בכל יום ויום מימות השנה, ובאה התורה ואומרת, המצווה היא רק באלף תשרי. אז זה נקרא הזמן גרמה. אבל כאשר הדבר לא נמצא, אלא בתקופה, בזמן מסוים, כמו ברכת האילנות, שרק אז האילנות מלבבים, זה שאני לא מברך בחודש חשוון על האילנות, זה לא בגלל שזה הזמן גרמה, בגלל שהאילנות לא מלבבים אז. אז אומר רב שלמה קלוגר, הלבנה מתחדשת, את תתבב לחודש, אחר כך היא לא מתחדשת. אולי לפי מה שאמרנו אפשר באמת לומר, שאם ברכת הלבנה היא קשורה לקידוש החודש, ואנחנו לא מברכים במעמד קידוש החודש, אלא מברכים רק מג' למולד, את תתבב למולד, זה לא על חידוש הלבנה, זה קידוש החודש, זה הקבלת פני שכינה, אם בכל זאת באו והגבילו לנו את זה בין ג' למולד, לתתוו למולד, ז' למולד, תתוו למולד, זה נקרא הזמן גרמה. כי אתה לא מברך על מעשה בראשית שמתחדש, זה קידוש החודש. אבל ברובד של, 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 של מעשה בראשית, אתה מברך על הלבנה שמתחדשת, אז כל זמן שהיא מתחדשת, מברכים עליה, והיא לא מתחדשת, אי אפשר לברך, כי החפץ של הברכה לא קיים, החידוש לא קיים. לפי זה אולי באמת אפשר לומר ששנייה אחת שזה כל המהלך של הגמרא פה.
הגמרא אומרת, מה מברכים מחדש חודשים? אמר לו, זה גם נשים מברכות. כי אם זה מחדש חודשים, אם זה על קידוש החודש, סליחה, אם זה על חידוש הלבנה, זה גם נשים יכולות לברך. כי זה לא נקרא הזמן גרמה. אמר לו, אבל יש פה גם רובד נוסף, וזה נשים לא יכולות לברך. ועוד נפקמינה, ובזה אני מסיים. מה הדין? גר שהתגייר בדלת לחודש. האם הוא מברך ברכת הלבנה באותו חודש? אז לא היה בחטא לחודש. למה אתה אומר נשים לא יכולות ולא נשים לא חייבות? למה לא? אותה שאלה, אותה שהילד שהיה בר מצווה. אני לא יודע מה השאלה, אבל... לא, ילד שבר מצווה, אז גם לפני בר מצווה מחנכים אותו למצוות, הוא מברך גם לפני בר מצווה. מדין חינוך. גר שנתגייר, אם הברכה הזאת היא בעצם, כמו שהגדירו את זה מקודם, זה על קידוש החודש בדילי, מכיוון שבקידוש החודש, בחידוש החודש הוא לא היה בר חיובה, הוא לא יברך... על משהו עדיין לא היה עדיין יהודי בר חיובה בזמן החידוש, בזמן שהחודש, קידוש החודש. אבל אם הברכה הזאת זה על החידוש של הלבנה, הלבנה מתחדשת, עכשיו זה הזמן, זה לא תשלומים למה שקרה בתחילת החודש, זה הזמן עכשיו, זה גוף הזמן. וזו תהיה נפקמינה נוספת, לכל העניין הזה של החקירה שחקרנו, ולכן, ונחזור להתחלה ונסגור את הקצוות, אם זה היה עוד ברכת מעשה בראשית, אז היית, כמו שאני עומד מול הים, אני יעמוד מול הלבנה, ואני יברך. והאמת היא שצריך לדעת של פשטות לשון הטור והשולחן ערוך, כתוב בטור ובשולחן ערוך, ותולה עיניו כנגדה ומיישר רגליו ואומר. משמע בפשטות הלשון שאיפה האדם עומד? מולה. וגם אנחנו אחר כך אומרים, כשם שאני רוקד כנגדך, משמע שהאדם עומד מולה. ולכן אלו שעומדים מול הלבנה ומברכים את הברכה הזאת, לא, אני לא הייתי בא, ויש כאלה שתמיד מאירים. תסתובב, לא לכיוון הנבלה. אני לא הייתי בא וזה, כי זה פשטות לשון הטור והשולחן ערוך. תולה עיניו כנגדה, מיישר רגליו ואומר. מה בכל זאת כן שיש מקפידים? אומרים, תשמע, זה לא עוד ברכה. זו הקבלת משכינה, בכלל זה גם נוסח ארוך יותר, אז עם אלה אולי זה גם, הרי הזכירו כאן מקודם בתחילת השיעור, שמה הסיבה שאנחנו אומרים עלינו לשבח בסוף? הרי לפני רגע אמרנו עלינו לשבח בבית הכנסת. למה אתה אומר עוד פעם עלינו לשבח? כיוון שאמרת כזה טקסט ארוך מול הלבנה, נראה כי לא תפל ללבנה, אז עלינו לשבח לאדון הכל, שהוא נוטה שמיים ועושה דארת, שהוא האלוקים. בסדר, אבל למדת את עצמך בעצם העובדה שאתה אומר, כשם שאני עומד כנגדך. אוקיי, זה דבר שנראה לי, ולא רק לי, משום, אפילו משום האדם שאינו שומר מצוות, עובר על ידי ורואה אותי מדבר אל הלבנה, הוא אומר, כשם שאני עומד כנגדך, מדברים אל הלבנה, הרי יש בספר דברים, אזהרות גדולות של מפני השמש והירח, יפנה לבבך, איך אנחנו מעיזים לעשות כזה דבר? אז בוא נסכם, אם אנחנו, אם יש פה שלושה עניינים שונים, א', אם זה ברכת השבח וההודעה, תעמוד מול הלבנה. ב', אם אתה בא ואומר, תשמע, אבל יש פה טקסט הרבה יותר ארוך, שלא ייראה שאני אתפלל הלבנה, אז עם אלה, אל תעמוד מול הלבנה, אבל אתה לא צריך דווקא צד מזרח. אבל אם זה הקבלת פני שכינה ומעמד של תפילה, אז אני מבין למה צריך לעמוד דווקא לכיוון מזרח ולא לכיוון הלבנה, ולא לכיוונים אחרים. המשך יום טוב ושבוע טוב ומבורך.